רגע לפני פיזור הכנסת, ועדת חוקה, חוק ומשפט התכנסה הבוקר לדון בחוק הנאשם. במסגרתו, נאשם בפלילים לא יוכל לכהן כראש ממשלה. הדיון, כך מסתבר, תיאורטי לחלוטין, שכן לא בטוח שחוקית אפשר להעביר את החוק הזה בעיתוי שכזה. בהחלט העמדה שלי, העמדה שלנו כייעוץ משפטי לכנסת, שזה בהחלט מאוד בעייתי לחוקק הסדר מהסוג הזה בעת הנכוחית, כשאנחנו בעצם דה פקטו מצויים בתחילתה של תקופת בחירות. וכצפוי, הדיון עורר לא מעט ויכוחים, חלקם עלו לטונים גבוהים במיוחד, וחלקם ירדו לפסים אישיים ומכוערים. כך למשל, חברת הכנסת גבי לסקי העירה לחבר הכנסת קראי שהוא צוחק כמו גרגמל. אתה צוחק כמו גרגמל? לא הכרתי את קראי. באמת. חבר הכנסת אבידר כינה את קראי חוצפן, אוויל ובטלן. שנשם בפלילים, גם אם יש לו שופרות כמו אווילים כאלה, שמתנדב לנהוג על הדיניין, גם הוא לא יכול להרכיב ממשלה, נקודה. ובמקביל, ראש הממשלה נפתלי בנט פתח בפעם האחרונה את ישיבת הממשלה. הצעת חוק הנאשם לא היה הנושא מעורר המחלוקת היחיד שנידון בוועדת החוקה הבוקר. מתוך חשש שחבר הכנסת אורבך יעכב את הצעת חוק פיזור הכנסת בוועדת הכנסת שבראשותו, בשל ניסיון האופוזיציה להקים ממשלה חלופית, הקואליציה העלתה במקביל גם את חוק ההתפזרות. יושב ראש הוועדה גלעד קריב ציין כי יש לו חוות דעת משפטית שמאפשרת את העלאת החוק במקביל גם בוועדה שבראשותו. לא יהיה מצב שיהיה דיון מקביל, מבחינתי לפחות, בשתי ועדות. אולם, בייעוץ המשפטי של הוועדה הבהירו כי ההנחיה הזו לא יצאה מהם, וכי יש להם הסתייגויות ממנה. נכון לעכשיו עוד לא קיבלתי תשובה ברורה מיור ועדת הכנסת, ובהחלט ניסיתי לגבי תאריכים ומועדי זמנים להליך פיזור הכנסת. באופוזיציה כאמור יעשו הכל בכדי לדחות עוד קצת את פיזור הכנסת, בניסיון אחרון לקדם ממשלה חלופית כבר בכנסת הנוכחית. שרת הפנים איילת שקד שוחחה בנושא מספר פעמים בימים האחרונים עם חברי האופוזיציה והצהירה על כוונתה לפעול למען ממשלה שכזו גם בראשות נתניהו, אותו לדבריה היא מעולם לא פסלה. שר הביטחון בני גנץ סירב להצעה לעמוד בראשות אותה הממשלה. בשל ניסיונות האופוזיציה ינסו מחר חברי הקואליציה להעביר את חוק ההתפזרות כבר עם פתיחת המליאה בשעות הבוקר המוקדמות. מסדר האופוזיציה, חבר הכנסת יריב לוין, ביקש מכלל חבריה להתייצב במשכן לא יאוחר מהשעה 10 בבוקר, בכדי לעמוד על המשמר ולהיות באיקון לקראת ההצבעות. ממשלה חלופית בכנסת הנוכחית היא כנראה חלומם של יושב ראש הליכוד ויושב ראש יהדות התורה שעושים הכל כדי להקים אחת שכזו בהקדם. בקואליציה מנסים לבלום, ושני הצדדים משוכנעים שהקמת ממשלה שכזו היא כמעט חסרת סיכוי. לבינתיים, שניהם ממשיכים לנסות. ממשלה של רצון טוב.